הסופרת והתסריטאית האנגליה אלינור גלין היא הייתה זו שטבעה את המונח It Girl. היא חיברה נובלה שעובדה לסרט מאוחר יותר. ב-1927 הסרט יצא, הסרט בשם It, ובו שיחקה קלרה באו את תפקיד ה-It Girl הראשונה בהיסטוריה. זה היה ב-27, והסרט שמוסס על אותה נובלה בעצם תיאר את אורחותיהם ואת חייהם של כוכבי אולפני פארמונט באותה התקופה. 74 שנים אחר כך, ב-2001, יצא מחזמר שמבוסס על אותה נובלה ואותו סרט, מיוזיקל באוף ברודווי בשם The It Girl. יש לי שליחות. אני חייבת להם את זה. זוג כרטיסים לקולנוע, פופקורן, שתייה, דלק, חנייה, תשלום לבייביסיטר ודאגה לילדים. בסוף להירדם באולם קולנוע מול איזה סרט מחורבן. אני חייבת להם את זה. תנו לי לבדר אתכם. הסתובבה עם כל מיני אנשים, ראו אותה פה, ראו אותה שם, אבל... היא לא אחת שעוברת בשקט. כל מקום שהיה חם ולוהט, אז ראו אותה, לא בכל שאפשר להתעלם ממנה נכנסת, אז כולם שמים לב. הקשקוש שאני הכי אהבתי זה השמועה על זה שהיא דוסית, ב-19, חזרה בשאלה, הגיעה לעיר הגדולה. שברחה מחברון בגיל 19, חזרה בשאלה, ועכשיו היא הולכת להיות הדבר הבא. זה מתנחלת באיזה נעליים. זה איזה רעיון מצ'וקמק לאתר אינטרנט. פשוט דבילי לגמרי. ואז הילד הסתום הזה שואל אותי מאיפה המבטא שלי. איזה מבטא יש לה? אתה מבין? מה קרה אז? מאיפה להתחיל? אהבתי את מה שקשרת שם בשיער. תמיד אמרת שזה מתאמץ מדי. עזוב, לא קשור. ומה... מה קורה עכשיו? מאיפה להתחיל? אז התחיל סיפור האהבה הרציני שלה. עם הבחור, המוכר, המעניין, הפסיכופת. נת, חשבתי, לא יודע, אולי נחזור מתישהו לדבר. לא יודע, ניפגש כזה כשיוצא. תודה. מה נעת? כן. ביי.
לספר לי משהו? לא יודע. אני מה לספר. תגידי. עוד כמה זמן מצלמים עלייך את הסרט הזה? מה? שלוש, שתיים, אחד, אקשן. יש שלושה חוקים בסיסיים לשיר פופ מושלם. החוק הראשון, שיר פופ מושלם חייב להכיל לפחות שלושה הוקים. הוקים הם קטעים מלודיים, מושרים או מנוגנים, שהם מספיק קליטים כדי לתפוס לנו את האוזן. זה פחד של הרגש, מוכנק בגרון, מגלה פתאום, שאתמול הפך היום. זה הרגע של השקט, ביטוי לא שהלילה ישן באלפסון. ההוקים הם בעצם מה שגורם לנו לזמזם ולהיתקע יום שלם בראש עם השיר האחרון ששמענו ברדיו. לחבות את האור, השמש של הבוקר תקה בי בפנים, אתה לא קם כבר יותר מדי ימים. בפורום המעריצות הרשמי החלטנו לשמח אותה והבאנו לה גביע. כדי לשמח אותה, מילאנו את הגביע בשוקולדים. החוק השני, לשיר פופ מושלם תמיד יהיה סיפארט. הסיפארט הוא מה שגורם ללב שלנו להתכווץ פתאום לקראת סוף השיר. ואיך זה בדיוק עובד? לשיר פופ יש בדרך כלל מבנה קבוע. בית פזמון, בית פזמון, ואז מגיע הסיפארט, שהוא בעצם קטע מעבר שונה. אחריו בדרך כלל יגיע קטע אינסטרומנטלי או הפזמון האחרון. עבר לה את הלב. מאי, זמרת, שחקנית, דוגמנית, טאלנט, עוד ילדה יפה שלא יודעת מה היא רוצה לעשות שהיא תהיה גדולה. מאמן.
החוק השלישי, שיר פופ מושלם חייב, אבל באמת חייב, להיות קצר. We'll be right back.